שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של KP Minecraft. אני דוד, והיום אני משחק ספלג ב-IVMC וזהו, ואני במפה נחמדה שאני הייתי בה כבר פעם, נורא ישנה, ו-IP בדסקריפשן וכולי. כן, אז בוא נתחיל בעצם, אני כבר משחק וכאלה. זה לא שאני מקליט את זה או משהו. אני ברציני, זה לא היה ציניות עכשיו. זה היה רציניות. לא, אבל רציני, רציני. לא מקליט את זה בנפרד או משהו. לא כזה גרוע. לא שאני אומר שאני גרוע, כן, אבל... טוב, אולי אני קצת גרוע. טוב, אז בטח שמתם לב שהיום, הסרטון עלה נורא מאוחר, וגם לא עלה אוקטודד. אז לא עלה אוקטודד, מכיוון שפשוט לא רציתי לקחת כזה הפסקה של שבוע אחד לעשות אוקטודד. אז פשוט במקום אוקטודד יש את זה. חשבתי שמדי, לא יודע, 3 פרקים או 4 פרקים אני אעשה הפסקה כזאת. מה זה? פורסט גאמפ. או, אני מהיר עכשיו. אוי! זה קצת קשה האמת. אוקיי. אני אמשיך לרוץ פשוט. בום. אוקיי, בום גם, זה גם טוב. אל תחרוק אותי. לקפוץ. לקפוץ. לקפוץ, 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 בונצי. טוב, ומה, אתם יודעים, לא יודע על מה לדבר עכשיו, אני פשוט די קפץ ומרוכז בקפיצה. כשקופצים במיינקראפט צריכים להיות ממש מרוכזים בקפיצה, כי אם לא, אתם תיפלו. טוב, לא, זה עובד רק בספליף וספלג. אוי, כמעט נפלתי. אוי, היה לי לאג, לשנייה היה לי לאג, אוי, כמעט נפלתי. לנשום. איזה התחמקות. איזה... הופה, הופה. אוקיי, בסדר. אני... עוד 5 נשארו, עוד 5 נשארו, אני בטופ 5. יאה. לא! דוינגי, דוינגי, שיט, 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 טיפול, עוד, טוב טוב, ביי. The final 4, אוי, top 3, yeah, yeah, אוקיי, 1 vs 1, טוב. פורואן הזה. איפה הוא? איפה? אוי, אני שומע בומים. בום בומים, אני שומע בומים. איפה הבאים? אה, הוא למעלה. אוקיי, אוקיי. ככה אתה רוצה לשחק? ככה אתה רוצה? אוקיי. קדימה. אני אשתדל לא להתרגש כרוח. בסדר, הכל יהיה בסדר. כמעט רצח לי את הצורה. כמעט רצח לי את הצורה. כמעט פיצץ לי את... הוא כמעט ביצץ לי את הפנים. הבנתם? כי ביצה ואז ביצץ, אז הוא ביצץ לי את הפנים.
זה כמו... לא, זה, אין, אין לזה דימוי. זה כמו פיצץ וביצה וביצץ. אני שמעתי... לא, חשבתי שהוא נפל. אוקיי, ביי. תראו, כשאתם משחקים ספלג, אז זה מאוד חשוב. אל פשוט, אל תעצרו ופשוט תראו ביצים, כי אתם תפסידו נורא מהר. אוי לא, אוי לא. יש לו כבשה מתאבדת. כבשה מתאבדת. לא, זה כמו, מחבל מתאבד! רק כבשה מתאבדת. כבשה. זה מחבל מתאבד! שעושה בה... בה... אוקיי. פרקור! כישורי פרקור! כישורי פרקור! כישורי פרקור שאין לי! כישורי פרקור שאין לי! אוי ופוי! אוי ופוי, אני הולך למות! לא! מה? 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 איך? יאללה, אחד... כן. נראה לי הוא האקר, אני חושב שהוא האקר. אבל הוא לא יכין... אוקיי. טוב. אז זה מקום שני זה מקום מכובד. זה נורא קשה לזכות במקום ראשון, בייחוד אם יש האקר. ראיתם איך הוא אופף כזו כזה, כאילו עשה ריחף כזה, לא, לא יודע, אולי הוא לא הכר, אבל אולי, אולי, לא יודע, טוב, מקום שני זה גם אחלה. טוב, אז תודה שצפיתם בסרטון הזה, שהוא במקום האוקטודד, וביום שני הבא היה לאוקטודד. תודה שצפיתם, תעשו לנו לייק, קומנט וסובסקרייב, ולהתראות. Bye.